מהיום פשוט נבדקים. ככל שיותר אנשים ייבדקו, נוכל לשמור על המשפחות שלנו ולהימנע מהגבלות. לא מרגישים טוב? לכו להיבדק. מרגישים טוב, אבל חוששים שאולי נחשפתם לחולה מאומת? רוצים להיות בטוחים לפני שמבקרים את סבא וסבתא או בן משפחה מקבוצת סיכון? אל תהססו, לכו להיבדק, גם הילדים. לביצוע בדיקת קורונה, פנו אל קופת החולים או אל מתחמי הבדיקות. אם יש ספק, אין ספק, לכו להיבדק. מידע באתרי משרד הבריאות וקופות החולים.